לא ניתן להתכחש לעובדה שכל אחד יכול לסבול מבעיות פסיכולוגיות ורגשיות ומצוקה נפשית חמורה. אבל האם זה אומר שכולנו יצאנו מדעתנו? מה מקורה של מצוקה פסיכולוגית? הפסיכיאטרים הראשונים חשבו שמדובר בחוסר איזון נוזלי בגוף וניתן לרפא אותו באמצעות הקזת דם בסכינים או אלוקות. פסיכיאטרים אחרים האמינו שבעיות נפשיות מקורן באיברי הגוף, כמו השקדים, הבטן, התחול, ולכן יש להסירה. לאחר מכן הם ניסו לשנות את תפקוד המוח, אבל גם ניסיונות האלה כשלו. היום, פסיכיאטרים טוענים שהדרך לשפר התנהגות בלתי הולמת היא באמצעות הסדרת איזון כימי במוח, וזה מה שעושה הגלולה. האם הפעם הם צדקו? They say you have a chemical imbalance of serotonin and dopamine, but there's never been a study to ever prove that, ever. It's just been indoctrinated into the culture and television advertising to the point where people now believe it as fact. למרות שאין לכך שום ראיות, פסיכיאטרים טוענים שתרופות פסיכוטופיות הן בדיוק כמו תרופות המשמשות את הרפואה הכללית. האם ייתכן שזה נכון? התשובה? אינסולין מתקן חוסר איזון מדיד ומוכח בגוף. בניגוד לו, התרופה הפסיכוטרופית ניתנת מבלי שגילו שום חריגה גופנית מדידה שצריך לתקן. לפניך עדות לזיהום חיידקי. והנה ההפרעה הפסיכיאטרית, הפרעת קשב ריכוז, היפראקטיביות או ADHD. זו זרוע שבורה. והנה הפרעת דיכאון עמוק. זה גידול במוח. והנה הפרעה דו-קוטבית. כל אלה מעלים את השאלה הבאה. כיצד נותנים תרופה למישהו שלא קיים שום קושי או מחסור? התשובה? אסור לאפשר מצב כזה. מכיוון שתרופות פסיכוטרופיות מדלגות על מערכות ההגנה הטבעיות של הגוף וחודרות ישר למוח, הן עלולות לשבש את האיזון העדין של התהליכים הכימיים במוח. תהליכים שהגוף זקוק להם כדי להתנהל בצורה חלקה. Every time you throw something into the system that's foreign to the system, you're creating imbalances elsewhere within the system. The body changes as a result of taking the medication, so when you stop taking the medication, the body's got to change back to the way it was before, if it can, because it can't always. And in doing so, it disrupts the whole system. זה מה שגורם לתופעות הלוואי כל כך חמורות לעתים. Paxil was the drug that gave me insomnia. I would cry very easily on it, and I completely lost my appetite within the first 2 days of taking it. It didn't help me study. It didn't help me do anything. I didn't even want to do work because I was so sick. Psychomeds didn't help me at all. They made matters, I'd say, probably like 10 times worse for me, maybe even 20. Only now I was further impaired by the medications, and I started having car accidents. They put me on Zoloft, and it made me want to kill myself. And I realized that those drugs were just destroying me. Even when I was on them, I realized that they were destroying me. למרות תופעות הלוואי הקשות של התרופות הללו, פסיכיאטרים וחברות התרופות המשווקות אותן יצרו שוק ענקי ורווחי מעין כמוהו, שווה מיליארדים. וכיצד הם עשו את זה? הם כינו יותר ויותר בעיות יומיומיות כהפרעות רפואיות, החייבות בטיפול פסיכיאטרי. למשל, ביישנות הפכה להפרעת חרדה חברתית. אובדן אדם אהוב, הפרעת דיכאון חמורה. געגועים הביתה, חרדה מפרידה. חשדנות, הפרעת אישיות פרנואידית. עליות וירידות במצב הרוח, הפרעת דו-קוטבית. ילד לא ממוקד, ADHD. לכן, בכל פעם שתבקר פסיכיאטר, יאבחנו אותך כבעל הפרעה נפשית. ואם יאבחנו אותך כבעל הפרעה נפשית, ברור שתקבל תרופות פסיכוטרופיות. When a patient goes into a psychiatrist's office and asks for help, probably 98-99, maybe even 99.9% of people are going to receive a medication. ההערכה היא שהתרופות הללו גורמות לכ-700,000 תופעות לוואי שליליות חמורות בשנה. מתוכן 42,000 מקרי מוות. ובאותו זמן, תעשיית הפסיכיאטריה גורפת בכל שנה $0.75 טריליון. העניין הוא לא באם הבעיות הרגשיות הן אמיתיות או לא, ברור שכן. השאלה שאנו באמת צריכים לשאול היא, איך הפסיכיאטרים שכנעו אנשים שהבעיות הללו הן סימנים להפרעה נפשית?
כיצד השתמשו במחלות הללו ויצרו ביקוש בקרב הרופאים והציבור לתרופות פסיכיאטריות? ואיך התרופות הללו, מבלי שהן מרפאות דבר ועם רשימה ארוכה של תופעות לוואי, הפכו לטיפול המקובל לכל בעיה שאתה נתקל בה בחיים?